טבלה מעניינת שמלמדת על בעצם מה שכתוב בזוהר, בקבלה, שגימטריה וקוד, שהם בעצם רמז הקל, הם בעצם היסוד לגילויים עם ביאת המשיח, כפי שראינו הרבה דברים על הנושא. כמו ניתוח מדעי ומעניין על הנושא עם פרופסור רליק מאוניברסיטת ניו יורק, שאיתו עבדנו ועשינו אתר תור הקודות ועת, והסטטיסטיקה 1.5 ל-3,000 ההופעה של גימטריה, רמז קל ומשיח, כולם שכולם קשורים ביחד.